שלום לכם, הורים יקרים. קודם כל מזל טוב. תודה שבחרתם בי להיות חלק מהאירוע המרגש והמשמעותי הזה. הכנתי לכם פה סרטון הדרכה קצר, שמטרתו להתחבר קצת לאירוע וגם להבין לקראת מה אנחנו הולכים. אז אנחנו נדבר קצת על מה זה ברית, למה עושים ברית, מה העניין של הברית ביהדות. ניגע ביתרונות הרפואיים של הברית ובדגשים החשובים של הרפואה. ונעבור לתכלס, מה יקרה ביום הברית. ברית המילה, מהמצוות אולי המשמעותיות ביותר ביהדות. איך אני יודע את זה? כי ברית המילה דוחה את יום הכיפורים, היום הקדוש בשנה. אז כדי להבין מה כל כך מיוחד בברית, נצלול שנייה לביקורות. הראשון שמצטווה על ברית המילה זה, נכון, אברהם אבינו. כשהקדוש ברוך הוא פונה לאברהם אבינו ואומר לו תעשה ברית מילה, הוא אומר לו התהלך לפניי והיה תמים. מכאן לומדים חז"ל שברית המילה הופכת את האדם לשלם. אברהם אבינו לא נקרא שלם עד שהוא נמות, ב-99 שנה. יש סיפור נורא מעניין במדרש. שואל טורנוס פורנוס הרשע את רבי עקיבא, מעשיו של מי נעים יותר? של הקדוש ברוך הוא או של בשר ודם? רבי עקיבא ברוב חוכמתו מבין שיש פה איזשהו טריק. הוא מבין שטורנוס פורנוס מכוון לשאול אותו על ברית המילה. איך אתם פוגמים בבריאה? אז רבי עקיבא בחוכמתו אומר, מעשיו של בשר ודם נעים יותר. קח למשל את החיטה, אומר רבי עקיבא. מה יותר טעים לך לאכול, חיטה או לחם? כמובן של לחם. אותו דבר ברית המילה. התינוק יצא שלם ומתוק. אבל היהדות אומרת לו, יש פה מסך, יש פה עורלה שצריך להסיר. בתנ"ך משמעות המילה עורלה זה איזשהו מחסום, איזשהו דבר שמעכב ומפריע. למשל, משה רבנו אומר לעצמו, ואנוכי ערל שפתיים. מה זה ערל שפתיים? מגמגם. קשה לו להביע את עצמו. הנביאים אומרים על עם ישראל, אתם ערלי אוזניים. אתם לא מקשיבים. ויש אנשים שהם ערלי לב, שהם אטומים, שהם אכזרים. אחרי שהסרנו את העורלה, אנחנו מאפשרים לנשמה, החלק הרוחני באדם, לדור בתוך הגוף. וזאת הסיבה שקוראים בשם בברית המילה. השותפות בין אדם לאלוהים. אנחנו מגיעים לעולם שהיה פה טרם שנולדנו, וגם יהיה פה אחרי שנלך. אבל בחלק הקצר הזה, במסע היפה הזה, יש לנו תפקיד. המסע הזה נפתח בברית. תחשבו על מין הסכם שמחייב את שני הצדדים, אדם ואלוהים. ובהסכם הזה אנחנו פונים לאלוהים ואומרים לו, אנחנו עשינו את שלנו. אתה תגדל את הילד לתורה, לחופה ולמעשים טובים. אני רק אומר אבא שהמצווה היא עליך. מצווה על האב למול את בנו. זאת אומרת שאם היית נולד ככה 100 דורות אחורה, היית מוצא את עצמך עכשיו עם איזה אבן צור, עושה את זה לבד. אז תגיד תודה, אתה יכול למנות אותי כשליח, אבל זו מצווה שלך. במעמד הברית, אתה בעצם גם מקבל על עצמך את הברית שעשו לך בגיל 8 ימים, שלא יכלת לבחור ולא יכולת להתנגד. ובכך יש רעיון מקסים, איך הברית עוברת מדור לדור. מבחינה רפואית, לברית המילה יתרונות מובהקים. היא מפחיתה את הסיכון לחלות בדלקות בדרכי השתן. היא מורידה משמעותית את הסיכון לחלות במחלות המועברות ביחסי מין, ובייחוד היא מפחיתה את הסיכון לחלות באיידס ובווירוס הפפילומה. תחשבו מה זה, 3,000 שנה אחורה. היהדות המציאה את החיסון למחלות כל כך רעות וקטלניות, שלא עלינו יודעות גם לעשות התמרה סרטנית. עד כדי כך היתרונות מובהקים שארגון הבריאות העולמי יצא במספר מבצעים לעשות מילה באזורים אנדמיים, באזורים בהם יש התפשטות של מחלות אלו, ובכך לבלום את ההתפשטות. במהלך הברית
אנחנו נקפיד על כל היתרונות הרפואיים. מבחינתי, זה ניתוח לכל דבר. אמנם אנחנו מחוץ לקליניקה, אמנם יש הרבה אנשים מסביב, אבל זה לא פוגע בכל העקרונות הרפואיים על מנת שהברית תעבור בבטחה. אנחנו משתמשים רק בכלים שעברו עיקור וסטריליזציה, ונדאג לחטא ולשמר את אזור הברית שחלילה לא יזדהם. אני אשאיר אתכם עם הנחיות מפורטות איך מנהלים את הברית מיד אחרי שהיא נגמרת על מנת להימנע מסיבוכים אחרים. צריך לומר שהברית בסך הכל היא פרוצדורה כירורגית די בטוחה. נעשית בעשרות אלפים בשנה במדינה עם אחוז מאוד מאוד מינורי של סיבוכים. היתרון שבחרתם בי כרופא מועל זה שמלבד כל העקרונות החשובים של הרפואה, אותם אני מביא איתי, יש לי את האפשרות לעשות הרדמה מקומית לאיבר הברית. זה בעצם זריקה שהיא מעט כואבת, אבל היא חוסמת את כל העצבים שמעצבבים את אזור הברית, וכך הילד לא חש את כאב הברית. צריך לומר שאין לי יכולת לדעת מה כואב יותר, מה כואב פחות. סך כל הפרוצדורה אורכת כחצי דקה עד דקה, ומיד בסוף הפרוצדורה הילד מקבל חומרי הלחוש שעוזרים לו ומפחיתים לו את הכאב. אז זו בחירה שלכם ותדעו שהיא קיימת, וכל החלטה שלכם בעיניי לגיטימית. אז בואו נדבר תכלס. מה קורה ביום הברית עצמה? דבר ראשון, אנחנו נרגעים. לוקחים נשימה עמוקה, חושבים מחשבות טובות. ואם זה עוזר לכם, תחשבו על זה שרוב האורחים ממין זכר שהיו באולם עברו את הברית והם לא זוכרים שום דבר. בואו, ללדת זה הרבה יותר כואב. אנחנו דואגים לעבור על הרשימה ששלחתי לכם מבעוד מועד, ומוודאים שהכל קיים. 45 דקות לפני הברית, אנחנו מפסיקים האכלה והנקה של התינוק. אנחנו מורחים מזרקאין על האיבר עצמו, ונותנים לו זימון במינור של 0.15 מיליליטר לקילו. מגיעים לאולם, כדאי לבקש מהאולם שיהיה איזשהו חדר צדדי, או מקום שבו אפשר להתארגן. אנחנו הולכים לפינה, מארגנים את התינוק, עושים חיטוי, עושים סימון, אם צריך, עושים הרדמה מקומית כפי שדיברנו, ואנחנו מוכנים לטקס. אמא, את לוקחת את התינוק על הכרית, ומעבירה אותו באמצעות שליח, או בעצמך, לאבא. אבא, לך יש כמה פסוקים להגיד, אל תדאג, אני שם, נעשה את זה ביחד, ואז אנו מנישים את התינוק לסנדק. הסנדק יושב על כיסא אליהו, ועל מרכב נרצע את ברית המילה. מיד בסוף הברית אני מניח תחבושות עם חומרים מרחשים ומרגיע את התינוק. התחבושת הזו היא זמנית, ולכן לאחר הברית אנחנו נחזור חזרה לאזור ההתארגנות, ושם נסיר את התחבושת הזמנית והשאיר אותו עם חבישה קבועה. חבישה ל-24 עד 36 שעות לאחר הברית. ככל שנהיה מחוברים ונבין לאן אנחנו הולכים, המסע הזה יעבור בצורה קצת יותר רגועה. החששות והלחץ מובנים לגמרי, אבל אם נצמד להנחיות ולהוראות, וקצת נתחבר גם למה שאנחנו עושים, אני בטוח שזה יעבור לכם הרבה יותר בקלות.